שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון חדש. כן, סרטון חדש, אז היום אנחנו מציירים ארקיין, שזו סדרה שהייתה בנטפליקס, וזהו, בוא נתחילה. בואי תקריא לי, תסבירי לי מה קורה פה למי שקומה שלא יודע מה זה ארקיין, תסרפו אותי בתגובות, תודה רבה, ויאללה ארקיין. טוב, אז אני לקחתי את פאודר, שזאת ג'ינקס בתור ילדה, וציירתי אותה. זה הסיכום הכי מדויק שהיה פה בסדרה הזאת אי פעם. אני לקחתי את פאודר וציירתי אותה. מה כבר היא אמורה להגיד? אני יודע, תסביר לי מי זה פאודר, למה כל הפאודר, איך כל הפאודר? השתמשתי בצבע פנטון 584J0 לשיער. סדרה שעשו ממשחק מחשב לול, ליג אוף לג'נד, ויש שם, כאילו זה מתחיל בסיפור, ואז זה כאילו מתפתח אחרי שנים. הסיפור ההתחלתי זה עם פאודר. אתה רוצה שאני אדבר? אבל לא נתי, הולכת פרקה, וזהו, אז זה סצנה, זה אחת מהסצנות הראשונות בסרט, בסדרה. אוקיי. שרואים אותה עומדת לקפוץ ומפחדת, והיא צריכה לקפוץ מאיזה גג. וזהו, וממש אהבתי את התמונה הזאת, ואותה רציתי לצייר. והיה ממש כיף לצייר את זה עם כל ההצללות, וכל ה... ככה זה היה ממש נחמד. כמה זמן לקח לך לצייר אותה? אני אפשר לשאול? לקח לי איזה כמה... זה היה בסשנים של כמה ימים. וואלה, באמת זה נראה, זה נראה ממש ממש מעולה, אני אהבתי כאילו, לפי דעתי כאילו, זה הקרטון הכי יפה שראיתי שלה, וראיתי הרבה פאנארט. תנקי. כן, ולנטינה, דברי אליי, אני לא שומע אותך. אין לי מה להגיד, אני כבר אמרתי לדעת מזמן כבר שאני ממש אוהב את הציור הזה, יצא לה ממש ממש טוב. תשמעי, אהבתי את ההיילייטס גם, ההיילייטס ממש יפים, זה כאילו, זה נראה כזה צבע נאון, מה זה צבע זה? מה, כן. ההיילייטס על החולצה וזה, מסביב גם. זה בהמלצת ולנטינה, מה החלק שקורה פה בסוף. וואו, זה ממש מוסיף כאילו, וואו. כן, אבל עשית את זה מהציור הקודם. באיזה שלב היא הפכה מפאודר לג'ינס, כאילו, סליחה שאני לא יודע איזה... נראה לי עדיף לא לדבר על זה, כי זה די ספוילרים. כן, סליחה, ביי, ספוילרים. זה הדמות שהכי סיימתי איתה, כאילו, אי פעם. תקשיב, אנחנו צריכים גם להתחשב בעורך, כי יכול להיות כולו רע, אז אם אנחנו נגיד פה ספוילרים, הוא יכול לחתוך את זה, אבל אז עשינו ספוילרים בשבילו. טוב, עדן. אני שוב, אני רואה שאת ממשיכה גם עם החתימה המגניבה הזאת, אז כאילו אני ממש מבסוט על הציור הזה, וכולה הולכת לאינסטגרם של עדן, ולעשות לייק ותגובה על הציור הזה, ותפרגנו לה, וכן. גם הסרטון המלא של איך שאני מציירת את זה יעלה כנראה. בערוץ שלך? יש קישור לערוץ של עדן ולציור הזה, אז בבקשה, לכו וכן. עכשיו בואו נעבור לוולנטינה. מה קורה פה? ציירתי את ואי, זה גם חלק מאיזו סצנה, אז למי שיראה את זה הוא יזהה. מה הקטע שלה? מה היכולת שלה? אין לה יכולת. היא לא... היא פשוט... היא טובה בכל. היא ספורטית. מהילדות שלה היא התעסקה בבוקסינג, ואז משם היא המשיכה עם זה. ואי זה כאילו אחות הגדולה של פאודר, לא? נכון, כן. היא מנהיגה כזאת שהכל נופל לה מהידיים כזה. במשחק וגם בסדרה, ג'ינקס, כאילו פאודר יותר טובה מוואי, לא? אין, אני לא חושבת, אני לא יודעת כאילו מה, איך בדיוק לפי הכוח שלהם. בסדרה הם לא מראים מי יותר חזק. לגבי המשחק אין לי מושג, לא שיחקתי שנים ולא שיחקתי עם וואי או ג'ינקס, אז אין לי מושג. שתדעי שהמשחק עכשיו חוזר בגדול, כאילו הקהילה הישראלית ממש גדולה. ויש לך את החוריות. כן, אבל הקהילה של לול היא מאוד כזאת טוקסיק. זה בערך כמו אוכלוסייה של והקהילה של אוברוואץ'. אז לא כזה בא לי. הכל יחסי בחיים. כאילו, חברה מאוד טובה שלי ביוטיוב קוראים לה קריס. היא עושה, יש לה ערוץ שכאילו עוסק ברובו בלול ובאנימל קרוסינג. רציתי לחבר ביניכם וצחקו ביחד, האמת. וואלה, כיף לראות. כיף לראות את לול ביוטיוב ישראל. זה ממש כאילו יפה. וואי, תשמעי, ולנטינה, יצא לך חזק רצח. תשמעי, זה מטורף, כאילו, אני רואה שכאילו זה רק ההתחלה של הציור וכבר טירוף. אבל אולי תמשיכי את היד, ותעשי מזה חולצה נקנה. נראה לך? כן, נראה לי. למה צריך להשלים את היד בשביל זה? כי זה שזה יהיה מלא, זה לא יהיה חתוך חולצה. כמה זמן לקח לך לצייר את הציור בעצם? וואלה, אני לא יודעת. אני יכולה לבדוק לך לפי שעות אם אתה רוצה. זה לא שזה לקח לי איזה כמה ימים, אבל... זה גם היה איזה סשן אחד או שתיים, שזה בערך כל סשן אצלי זה איזה 3 שעות. תשמעי, באמת עשיתם יצירות מדהימות, וכאילו, אני פשוט רואה
כל זמן שעובר אני פשוט רואה איזה התקדמות מטורפת אתם עושות, וכאילו זה וואו, ואני פשוט רוצה להגיע לאיפה אתם יכולים. אני רוצה לראות את הציור הזה, בוא נעשה אתגר, עוד שנה מהיום אנחנו עושים עוד פעם ארקיין, אותו דמות, רק אני רוצה לראות את השיפור שלכם באמת. אותו, אפילו אותו סצנה מצידי. תרשום לך שנזכור את זה. אני ארשום. תרשום ביומן. איך אני יכול לשכוח? זה League of Legends וארקיין, זה נושא חם. את לא מבינה איזה נושא חם זה. זה כמעט חם כמו ספיידרמן עכשיו, וספיידרמן כאילו עכשיו מתפוצץ. אז נחמד, היה נעים. מקווה שכולם בצ'יל. ונתראה פעם בה. היה נחמד, היה נעים, מקווה שכולם בצ'יל. זה אחלה סגיר. ולנטינה, את רוצה גם להגיד משהו? היה נעים, היה נחמד, ניפגש בסרטון הבא. כן, אז יאללה, ביי חברים, היה כיף ולהתראות.